אולין. עלי למות. אליאור, מה אתה אומר? טוב עליי 90. אלכס, בוא אולין עם אביר. זמן אליו. אני יכול להחזיק שנייה אחי, אני באמצע? תחזיק לי שנייה. שולם. כוס אימא שלך, אני 10 ג'ק זרקתי גם, יא כבש. 5 אסמלקה. אלכס, אני זרקתי 10 ג'ק באימא שלי, וואה. זה הדבר האחרון שחשבתי שיש שם בטסה.